לפני שהרוסים יצאו, הם בעצם הציעו לכל מי שרוצה, יכול להתפנות יחד איתם. אצלנו בבית, אחי גדול ממני בשנתיים, יוסף, הוא נמצא בארץ, הוא כנראה הלך במשהו בעקבות האח הגדול, והיה לו מין דעות שמאלניות, אני הייתי עוד קטן מדי בשביל להעיז, לחשוב. הוא בא יום אחד ואומר, אנחנו עוזבים עם הרוסים. כמובן ההתנגדות של ההורים הייתה קשה מאוד, קשה מאוד, היסטרית בצורה איומה. כשהמוטו שטוענים על הכשרות, לא יהיה לנו כשרות, לא נלך ולא יהיה לנו כשרות. מריבות הלכו עד לב השמיים. ההורים התעקשו, בעיקר האמא התעקשה, לא, לא הולכים עם הרוסים, לא הולכים עם הרוסים, אנחנו מכירים את הרוסים, והם אמרו, אנחנו מכירים את הרוסים, כשהכוונה שלהם, הם מכירים את הרוסים מהמלחמת העולם הראשונה, שהיה שם פטלורה בדניקין בכל הפורעים והחוליגנים, כשבעצם הגרמנים היו הטובים, הגרמנים אלה שאימצו את הקהל ועזרו ונתנו כל דבר שתמיכה שהיה נחוץ לאוכלוסייה. ולמרות שבשנת 38, כמה שאני זוכר, באו לחלם הרבה, הרבה פליטים שברחו מגרמניה עצמה. כי ב-38 החליטו הגרמנים לגרש את הזרים, ואלה הגיעו לכאן וסיפרו את מה שסיפרו, לא האמינו. ולכן גם, זו הייתה סיבה נוספת, גם לזה שהם פחדו מהרוסים, וגם זה שהם בשום אופן לא ללכת. וכך נשארנו. לפני שהם נסוגו, אז הם אמרו לנו שהגרמנים רוצחים יהודים, או הגרמנים פשוט מתייחסים, עושים לא טוב ליהודים, עושים... ואנחנו, וההורים שלי, היה להם עוד זיכרונות מהגרמנים ממלחמת העולם הראשונה, שדווקא היה הפוך על הפוך, שהרוסים היו גרועים ליהודים, והגרמנים היו בסדר. אז הם אמרו, זה סתם אגדות. דווקא הרוסים העמידו, אמרו, לכל משפחה הם מוכנים לתת קרון רכבת, שיקח את כל המטלטלים ושיתפנה לרוסיה. חלק מהיהודים התפנו לרוסיה, ואלה רובם נשארו בחיים. אנחנו לא התפנינו, ההורים שלי אמרו, יש לנו רכוש, מה אנחנו נזרוק את הכל ככה, הפקר, וניסע לרוסיה.